מדרום אמריקה ועד למזרח אירופה. ועל פי החוק, לילדים האלה אסור בעצם לדבר על או לחשוף את סיפורם האישי בפומבי. הוועדה לזכויות הילד של הכנסת עוסקת בעניין הזה, והיא תנסה לשנות את המציאות הזאת. נדבר עם חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין מהמחנ"צ, חברת הוועדה לזכויות הילד. שלום חברת הכנסת נחמיאס, מקף, ורבין, מקף. חשוב המקף. בוקר טוב גבי. ועוד רגע נדבר גם עם שירן בן דוד, עורכת שירן בן דוד עוזרי, שהיא בעצמה ילדה מאומצת וגם היא פעילה במאבק המאומצים. אז אני שואל אותך, למה הדבר הזה משמעותי שצריך באמת לעסוק בו ככה עכשיו ובכנסת ומיד? נדמה לי שכבר סיפרתי אצלך בתוכנית שהקמתי את שדולת המשפחה הישראלית, ואני מאוד שמחה שאנחנו מתחילים להסתכל על המשפחה הישראלית בצורה מעט שונה, בחלק מההסתכלות השונה הזאת, ואני מאוד שמחתי שחברת הכנסת שאשא ביטון, שהיא יו"ר ועדה לזכויות הילד, מיד חיבקה את הנושא הזה ולקחה את זה לטיפולנו, בגלל שגם אימוץ זה סוג אחר של משפחה, שזקוק לתשומת הלב שלנו וזקוק להתייחסות חדשה. אוקיי. מה את רוצה לשנות בעצם? תראה, אני חושבת שהמצב שבו הסעיף הזה, סעיף 34, קיים, הוא פשוט מציאות אבסורדית. לא יכול להיות שלאנשים אסור יהיה לספר או לנסות להתחקות אחר ההיסטוריה שלהם. אבל איילת, יש איזשהו רציונל לא אומרת שאין, רגע. בסעיף הזה, שהוא בא להגן בעצם על ההורים הביולוגיים שאו זנחו או מסרו. שהם עשו טעות והם לא רוצים להיחשף. אז אני לא רוצה לומר, אני לא אומרת שאין רציונל באופן מוחלט, אבל האופן הקיצוני שבו משתמשים בסעיף הזה, זאת אומרת שבשום צורה הילד, ואני לא יודעת מי קרא את הספר של שי גולדן על האימוץ שלו וראה את ההצגה, אני חושבת שכל מי שקרא בכלל ספרים שקשורים לאימוץ, יש עוד כמה ספרים מעניינים בעניין, רואה שהאימוץ גם כשהוא נעשה בגיל מאוד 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 צעיר, יש לו השלכות על העתיד של הילד, יש לו השלכות על החיים שלו, על המצב הרגשי שלו, ומהדבר הזה אי אפשר להתעלם, כי הרי כשהוא בא בגיל 18 ומנסה להתחקות אחר עברו ומנסה לפתוח את התיק, הוא לא יכול אלא אם ההורים הביולוגיים הסכימו לכך. אבל להפוך את זה לעבירה, שזה יהיה עבירה, זה שני דברים שונים לחלוטין, גם אתה וגם אני יודעים מה ראוי להיקרא עבירה ומה לא ראוי להיקרא עבירה. זה בהחלט נופל לקטגוריה השנייה. אוקיי, היות שאנחנו עדיין מחפשים את עורכת הדין שירן בן דוד עוזרי, שקבענו איתה את הרעיון הזה, אבל כרגע קשה לנו להשיג אותה, אז אני רוצה לשאול, האם בדיונים שלכם בוועדה אתם שומעים גם את עמדת הצד השני, שיכול להיות הצד הפגוע מהשינוי? אני יכולה לומר לך, בשבוע שעבר אנחנו הצפנו על החוק של קרין אלהרר בנושא אומנה. חוק מאוד מאוד מתקדם, גם שוב, כל הזמן מתחבר למשפחה הישראלית החדשה, בניסיון להבין שהחברה השתנתה והמשפחות אינן אותו דפוס כמו שהיינו רגילים לו לפני 30 שנה. וגם בהקשר של האומנה, שמעו את ההורים הביולוגיים, שמעו את הורי האומנה, את כל הדיון המאוד מאוד מאוד קשה, זה אגב חוק שהתחילו לחוקק אותו בכנסת ה-19, והוא רק בשבוע שעבר הגיע לקריאה השנייה והשלישית. תמיד אתה חייב לשמוע את כל הצדדים, זה לא רק תפקידה של הכנסת כשהיא באה לחוקק או באה לבחון נושאים, זוהי חובתנו, ואתה יודע מה, במידה רבה זו גם זכות. כי אני חושבת שהיכולת הזאת להושיב את כולם סביב השולחן, זו פריבילגיה מאוד ייחודית, אבל גם אחריות. אז באמת, הבעייתיות בסעיף ההשתקה הזה, מה היא גורמת לילדים המאומצים? שלכאורה הם גם צריכים לשתוק בדברים שהרבה מאוד אנשים רוצים להביע ולשחרר מתוך עצמם, וכשהם גדלים, אז כי לכל ילד צריכה להיות איזושהי דמות של הזדהות, נכון, וקשר לעבר, ודמות לחיקוי, למרות שברוב המקרים, כשילד הוא משהו קטן, הדמות לחיקוי היא הוריו המאמצים. אני חושבת אבל בגלל זה שהספר וההצגה של שי גולדן היו כל כך מטלטלים. זה נראה כאילו זה יצא מתוך סיר לחץ רגשי אצלו. ואני באמת, זה כבר כמה שנים מאז שהספר פורסם, ואני חושבת, כבר חשבתי על זה לפני זה, אתה יודע, כשהייתי ילדה, גדלתי באיזושהי שכונה בתל אביב, ואני זוכרת באופן מיוחד ילדה בשם ענת, שהגענו להיות שכנות, והיא ניגשה אליי בחצר למטה, והיא אמרה לי שלום, אני ענת ואני מאומצת. ואני לא יכולה לשכוח את זה, כי הצורך שלה לבוא ולומר לי, אנחנו היינו בנות, היא הייתה אולי בת 10,
הצורך הזה, לבוא ולומר, תראו, זאת אני, זאת הזהות שלי, זה חלק ממה שאני, זה לא הופך אותי ליותר טובה, פחות טובה. זאת מי שאני, ההורים שלי אימצו אותי, ההורים שלי בחרו בי. צריך לזכור שגם לדבר הזה יש איזשהו כוח ועוצמה, שבכל זאת ההורים בחרו בי. ואני חושבת שאנחנו חייבים להבין שזה מרכיב מאוד מאוד משמעותי בזהות של ילד מאומץ, לכבד את זה, ולהבין שמכאן ועד להפוך את העובדה שהוא מדבר על היותו מאומץ, זאת עבירה, זה באמת אנכרוניסטי. אני חושב שזה רעיון טוב, ואני מודה לך על זמנך, חברת הכנסת איילת. אני מודה לכם.